האמת שהרבה שנים חשבנו על התחום הזה, כי הבנו שזה תחום משתלם. ואז התחילו למחשבות, איך אני אוזיל את העסקה הזאת. אמרתי, נארגן קבוצת רכישה. אז דיברתי עם טל, אמר, קדימה, בוא נעשה ערב אצלך בבית. תזמין את כל האנשים שאתה חושב שמעניין אותם, ואנחנו נבוא ונציג את הרעיון. והתגבשנו לקבוצה שבדקה מול כל מיני חברות, והחליטה לסגור בסופו של דבר מול וולטה. למרות שזאת הייתה קבוצה, היחס שקיבלתי, היחס אישי. את כל השירות אתה מקבל אין-האוס, התכנון, את התיאום הטכני, גם המתקינים, כולם של אותה חברה. ההתקנה הייתה ממש מהירה מבחינתנו, חשבנו שזה ייקח הרבה יותר זמן, החברה היו נהדרים, כיף לראות את המתקינים של החברה, כולם צוותים אורגניים, יחידות של לוחמים. הדברים זרמו, לא היה איזה משהו שתקע את העבודה? אני לא מכיר אחד שלא מרוצה, באמת. תהליך איתם היה נוח, אנחנו היינו מרוצים מאוד. מאחרינו קבוצה נוספת שסגרה 10 גגות ביישוב. אז התחילה להתגבש קבוצה שנייה. אז עשינו עוד קבוצה, היה פה עוד מפגש בבית. מי שחושב בכיוון, חבל לו על הזמן, כל יום שעובר זה יום שהגג שלו לא מייצר הכנסה. לכו על זה.